אם את תגידי לעצמך, אני רוצה שלא יפריע לי בכלל שהוא גרוע של ילדים, עבוד לך. אם את תגידי לעצמך, אני מוכנה שזה יפריע לי, אבל אני רוצה שזה יפריע לי פחות, זה יצליח לך. כאן אני נכנס על פרופורציה, לראות גם, שנייה, לראות גם את היתרונות וכו' וכו'. כי כמובן, אם אתה רוצה עם מישהי, אתה רואה באיזה חיסרון, ואתה, יש לך שני מצבים, יש מצב אחד שאומר, אתה אומר לעצמך, אני לא יכול לחיות עם החיסרון הזה. מה אני עושה? זה עדיין משהו אחר, אני חושב. אני יודע שזה עדיין משהו אחר, אני רק אסביר את העיקרון. קודם כל, כמודל, אני כבר פיתחתי את זה יותר. ברגע שאתה רואה חיסרון, גם אם באמת יש את החיסרון, כאילו אמרתי, גם אם באמת יש את החיסרון, אל תנסה להביא את עצמך למצב שהחיסרון לא מפריע לך בכלל. אם אתה תלך לנסות לשכנע את עצמך שלא מפריע לך בכלל, גם עבוד לך. אין אפשרות. במערכת יחסים זוגית, כמו בכל מערכת יחסים יחסית, נגיד בעבודה. בן אדם אומר, אני מחפש עבודה שלא יהיה באיזה חיסרון מסוים. אי אפשר, בכל דבר יהיה גם חיסרון. אתה צריך להגיד, בכל מקרה יהיה חיסרון, עכשיו, באופן יחסי, בוא נתמודד עם החיסרונות, כי זה משחק של חיסרונות, זה לא דברים, לא דברים אבסולוטיים. זה, עכשיו, אם את באה מגישה שאומרת, אני רוצה גבר מושלם, אל תקחי את הסיכון, הוא יכול להיות שהוא לא מושלם. אבל אם את מבינה מראש, אם את מסתכלת על הדברים בצורה אחרת, שגם אחרי הזוגיות עדיין לא תהיה מאושרת ב-100%, וגם בתוך הזוגיות שאתם מושלם 100%, ובכל מקרה הוא לא מושלם, וגם אם אין לו את החסרונות, אז יש לו חסרונות אחרים, ולא משנה איך נסרב את זה, יש לו איזה חיסרון, עכשיו, ואת בכל זאת רוצה אותו למרות החסרונות, עכשיו הרבה יותר קל לבדוק מה את רוצה ומה את לא רוצה. כי זה נותן פרופורציה. מבינה מה אני מתכוון? כן. מה הבנת אותי? שכאילו לקבל את זה שיש לו חיסרון, זאת אומרת לקבל את זה שיש חיסרון ולהתמודד עם זה עם החיסרון הזה. למה דווקא שיש לו את החיסרון הזה? ברמת עקרון, אם את מחפשת מישהו שכשתהיי איתו לא תרגישי בכלל רע, ושתרגישי שלמה עם עצמך ב-100%, תוכל להישאר לבד. וגם זה לא יעזור לך, כי גם אז הוא תרגישי מספיק טוב. רק אם לא תהיה קיימת, רק אז לא יהיה שום שאלה. איך אני מתמודדת עם הפחד למשל שלי? אומרת מראש, הבן אדם הזה מחפש רק סקס. אז אני מראש אוטומטית, אני לא מצליחה להתאהב בו, כי אני אומרת, אני כל הזמן נמצאת בחרדה, אבל בסטנד ביי, את חושבת שאולי הוא חפש את זה? כן, שאולי הוא ירצה רק סקס. אולי הוא ירצה או מזה שהוא רוצה? אני לא יודעת עדיין, אבל באופן אוטומטי, אני כאילו במוח יש לי את הסטיגמה על גרושים עם ילדים. בודקי, מה האמת? מה האמת? האם יכול להיות שהוא רוצה רק סקס? יכול להיות? איך אני יכולה לדעת? אני שאלתי, האם יכול להיות? האם זה יכול להיות שזאת האופציה באמת? יכול להיות, הכל יכול להיות. אוקיי, אז יש לך שתי אופציות, אופציה אחת, תישאר לבד. תראי, ואופציה שנייה, לתת לזה צ'אנס. מה האופציה השלישית? זה האופציה. זה האופציה. לא משנה, נניח שהיא סטטיסטית עד היום, מכירה 100, מתוכם הגרושים, 90% מהם רצו רק סקס, נניח. אוקיי, נניח. אז סטטיסטית, זה מה ש-90% הם רצו. עכשיו, יש לך שעכשיו מציעים לך מישהו שהוא גרוש. יש לך טוב, שאותו להישאר יותר לבד, נגיד, לא, אני לא מוכן לקחת את הסיכון הזה, אני לא רוצה להתאכזב, או להגיד, נעשה עוד פעם. תבחרי, מה את מעדיפה לסבול? מזה שתגלי שהוא רוצה לסקס, או מזה שנשארת לבד ותגידי, אולי הוא רצה אהבה. עכשיו האמת, אין טריקים אחרים. מה את רוצה שנשכנע אותך שהם לא רוצים? הרי בסופו של דבר, הרי בסופו של דבר, וזה את צריכה להחליט מה את חושבת שהם רוצים או לא רוצים. אם אולי הם רוצים, אבוי לך. אבל רק תשימו לב, רגע, אבל תשימו לב לתשובה. אבל תשימו לב לתשובה שלי מולה. אני לא מנסה לשכנע אותה מה הם רוצים. לא אכפת לי מה הם רוצים. מה את חושבת? שזה מה שהוא רוצה? צריך שתי אופציות. או לבדוק, או לסבול מה המצב. אין עוד אופציה שלישית. אתם, הרי יכול לבוא מישהו שאומר למה את חושבת את זה, ולמה את מאמינה בדברים כאלה, כלום. זה מה שאת חושבת? יפה. לך שתי אופציות, או להטיל בזה ספק ולבדוק, לתת עוד צ'אנס, או להגיד, זאת האמת, זה מה שהוא רוצה, אני לא רוצה, ולכן נשאר לבד. או שתסבלי מזה שאת חושבת שזה האמת, ולכן את לבד, או שתקחי את הסיכון. אז זאת האמת שהיא לא יודעת. האמת היא שהיא לא אמרה שהיא לא יודעת, היא אמרה שאני מאוד חוששת שזה יקרה, אבל היא באובר, לא, יש, ככה יש, יש, אני לא יודעת אם הוא רוצה את זה או רוצה אהבה, אז הולכים בודקים, ויש, לא, אני מאוד חושבת שהוא רוצה את זה יותר מזה, זה מה שהיא אמרה, היא לא הייתה ללא יודעת של ה-50-50. אולי אם שכנעת את עצמה בגלל שהוא גרוש זה כזה,
דווקא לא מפתיק מאוד. אבל העניין של הסטטיסטיקה. אם גרוש אומר, אני לא מחפש עכשיו קשר רציני, אז לא לתת צ'אנס לך? תשובה, מה את רוצה? את רוצה רק קשר רציני? נגיד, כן. קודם כל אין בזה נגיד, יש כן ולא, אין נגיד. כן. בסדר, יש נגיד שכן ויש כן. יש שתי תשובות. כן, תלוי בנסיבות. תלוי בנסיבות. יפה. תלוי. את אומרת, השאלה מה שאתה רוצה להציע. חזר לא אותם, תמיד כמה כסף יש לך. אם אני כרגע בשלח של רציני, אתה יכול לתת שם? לא, תקשיבי, לא לתת שם, שנייה. קודם כל, יפה, מה את אמרת? שאת לא באמת יודעת, יכול להיות שאת אומרת לא, ואני לא יודעת אם אני רוצה קשר רציני או לא, אולי יש לו כל כך הרבה יתרונות, שאני למען היתרונות מוכנה גם קשר לא רציני, נכון? ולכן מה עושים? בודקים? עכשיו בוא נניח שאת רוצה רק קשר רציני. נניח, בוא נניח שהיא אומרת אני רוצה רק קשר רציני, והוא אומר שהוא רוצה רק סקס, נניח. האם נתת איזה צ'אנס או לא? תשובה, עד כמה סיכוי את חושבת שיש לך להשיג איתו קשר רציני דרך מה שהוא רוצה? לדוגמה, את חושבת שאת יכולה נגיד למלא רצון שלו אחד, בדרך זה הוא פתאום מתאהב בך, הכיר אותך, תאהבי אותו, משהו כזה. זה לא אופציה. עכשיו, לפעמים את יכולה להגיד, הסתברותי את הסיכוי שהוא ירצה את מה שאת רוצה מאוד קלוש, את מפחדת להיפגע, נניח, את אומרת, לא מוכן, אני מעדיפה כבר להישאר לבד מאשר להיות איתו. אבל לפעמים את אומרת, אני מעדיפה לא להיות לבד, לבד זה כל כך נגיד גרוע, שאני כבר מוכן לתת את הצ'אנס, שאולי בגלל שתשכבי את המספיק מהם, פתאום יאהב אותך. גם זאת אופציה. כי אם תדברו, לא יודע מה, יקרה משהו מעבר. או שיכול להיות, או שיכול להיות שאת לא כל כך נגד מה שהוא רוצה, ולכן את אומרת, זה לא שאני כל כך נגד זה. בסדר. מה שאני בעצם בא להגיד, שבסופו של דבר אין בזה דברים מוחלטים. כאילו אם מישהו רוצה ככה ואת רוצה הפוך, עדיין את יכולה לתת איזה צ'אנס, כדי שהם ישנים מדעתם. זה לא שיש חתימה, אדמה ואת הוא לא רוצה משהו אחר. הוא לא יכול להתחייג, אף אחד לא יודע כלום, אולי להשתנה פתאום. איך אני מתאמן לחשוב ככה ולהתנהל ככה? תסביר, פרקט, תסביר. מה שהסברת על עכשיו, שאיך אני... אנחנו עובדים לפעמים על אוטומט, אנחנו לא חושבים בו זו, אלא כמו שהיא אומרת, גבר גרוש, אז אני גם אחר מהפחות, אני יכול להכיר... בחורה גרושה. בחורה גרושה, כל מיני דברים כאלה, ואני לא חושב באותו רגע, אני אחר כך... כאילו, איך אני מכין את עצמי מראש? לא מכין את עצמי מראש, איך אני נהפך להיות בן אדם כזה, כאילו ש... יודע להתנהל, כאילו, לשחק את המשחק הזה, אני יודע שתקרא לזה. אבל תיתן דוגמה, תן דוגמה ממך, איפה הייתה היית רוצה לקחת את החשיבה הזאת אליך. לגבי כל דבר. תן דוגמה, לא, תן דוגמה בזוגיות. להתקדם למשל בעבודה, להתקדם לזוגיות למשל. להקל בחורה ולדעת שאני צריך לתת לה צ'אנס, אולי ככה, זה מסבך אותי רק מלחשוב על זה. למה? בוא נדבר על זה. כי... רגע, תקשיב. כי אני נהפך לדעת, כי אני... קודם כל, למה אני רוצה מההתחלה לדבר? אולי אני בכלל מתוסבך, אני מההתחלה. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, משם מתחיל כל הברדק. אני חושב שזה לכולם קורה, אבל אני עושה. לא, אבל לשים לב גם אצלה, שאלתי אותה, מה את רוצה ככה? היא אמרה, נגיד, כן. אני בטוח ש... בסדר, עזוב אותה כרגע, נדבר עליי. אני כל אומר שאני אומר שאני רוצה זוגיות, באותו חתימה אני יכול לחתום לך שאני לא יודע אם אני רוצה זוגיות. אני יכול אחרי חודש להגיד, בוא נה, יכולת נפץ, עליי, על עצמי. אז היא נגמרתי בעולם הזה, לא קשור אליה, הבנתי. היא לא אשמה, אני אשם. כי היא לא רוצה זוגיות, כי היא לא מתאילה לך, כי אתה לא רוצה זוגיות. אני טומטם, אני לא רוצה זוגיות. אתה אמרת, דברים מבולבלים? לא, אני לא מבולבל, ממש לא. אני מנסה להבין מה... אני לא, לא מבולבל, אני מנסה להבין את הסיטואציה הזאת, כאילו, אתה מלמד אותי עכשיו איך לחשוב, כמו שהיא אמרה מקודם על הבחור, הגבר המכוער והגבר היפה. איך אני אמרה? אני אסביר לך מה אמרה. אני אסביר לך מה אמרה ומה הוא מאחורי הגב שלך. אני אסביר לך, יש לו מאחורי. אני אסביר לך. מה אתה אמרת בעצם? שיש לך שני רצונות מנוגדים. אתה גם רוצה להיות בזוגיות וגם רוצה לא להיות בזוגיות. נכון. אה? לא. ואתה לא... לא, זה נקרא. לא התכוונתי. בסדר, טוב, תגדיר שאני בולבל. זה לא משנה לי כבר. לא, רגע, לא. רק תבין את שורש הבעיה. הבעיה מתחילה בכך שאתה בוא זמנית רוצה ש... לא, לא, מאיזה שאתה לא יודע מה אתה רוצה זאת בעיה קטנה. אבל זה בעיה שכולם... בגלל שלא יודע מה הוא רוצה זה בעיה קטנה. למה? רגע, למה? כי אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אז אתה מתאים לך מה שקורה. אבל מה קורה אם אתה רוצה שני דברים הפוכים? אז לא משנה מה קורה, זה לא מתאים לך. לא, אז אחר כך אני הולך איתה, אני אדבר את החודש חודשיים, כי אני מגיד שאני לא רוצה. אז אתה עכשיו אומר לי, רגע, תחשוב, אולי מישהי הבאה שתבוא, אולי אני אגיד לך שאני לא רוצה אחרי חודשיים. אז רגע, בוא נחכה, בוא ניתן איזה צ'אנס. אין לי כוח לדברים האלה. אז מה התשובה, יפה. עכשיו נחזור. עכשיו מה התשובה? אוקיי, עכשיו מה התשובה? התשובה היא בדיוק...
מה התשובה? התשובה היא בדיוק, התשובה לשאלה שלו, זה בדיוק מה שאמרתי לשאלה הראשונה שלה. אם אתה תחפש תשובות מוחלטות, לא תמצא אותן. אז אתה, לפי מה שאתה אומר לי... רגע, תן לי להסביר כל את התשובה מה אני עונה לו. הוא אומר, אבל אני לא יודע מה אני רוצה, אני לא יודע אם אני רוצה לחכות עוד חודשיים, או לעזוב אותה לזה, אני לא יודע מה אני, לא יודע מה אני רוצה. לא, לא, רגע, תן לי להסביר, אחר כך נחזור עוד פעם. אני אומר לו כתשובה, כמודל, אם אתה מחפש להגיע להחלטה מוחלטת, אני רוצה זוגיות, אתה לא רוצה זוגיות, עבוד לך. אגב במוות אתה לא יודע מה רצית, אז אני אומר לך, זה בסוף לא יודע. אז לא זוכר את עצמו, אני מצטער. היא עכשיו, אז אדום אותה. דבר עליי. הקעתי מחר בחדה עם החלואה, לפי מה שהסברת פה עכשיו, לא ישתלם לי לעזוב אותה, כי אני אמצא את הבעיה בהיא, ובהיא, ובהיא. זה לא ישתלם, סביבה. אם אתה רצות, תמצא בעיה אחרת. בדיוק, אני תמיד אמצא בעיה, כמו שאתה אומר. בוא תלמד, אתה אומר לי עכשיו, בוא תנסה ללמוד, לחיות עם הבעיה, לקבל את הבעיה, סתם דבר. לא, באופן יחסי. אבל יש לי שאלה, זה לא. לא, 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 לא. לא, לא, אני מנסה להבין את מה שהוא אמר. זה יותר מעניין אותי מאשר... תסתכל עליי, אתה מדבר איתי. כן. אני מנסה להבין, כאילו, למה לא לעזוב את האי ולקחת סיכון ללכת עם האי, כי אולי הבעיה של האי יכולה להתאים יותר מהבעיה של האי, כי לא כל בעיה היא אותו בעיה, ואתה אומר לי שזה הכל אותו דבר, בגדול, לפי מה שהבנתי. אתה שואל שאלה אחרת, הוא שואל שאלה יותר מהותית. הוא אומר, אם בסופו של דבר אתה יוצא מנקודת הנחה, שבכל מקרה בסוף יהיה לך חיסרון, ואם לא תסבול מזה, תסבול למשהו אחר, ואת הכסף תצטרך לשלם אותו איכשהו. נכון. גם חיסרון לפעמים. גם עם מזונות לפעמים. לא, לא לכסף. דיברתי במובן המטאפורי. אוקיי. בסופו של תהליך, מכדור הארץ תצא בלי כסף. עכשיו השאלה, מה נעשה איתו בדרך? אתה לא, בכל מקרה זה לא הולך איתך לתחנה הבאה. כאילו, מה שאני בא להגיד, הרי מה זה אומר? אם תאהב אותה, והיא תהיה מושלמת, אז אתה תפגוש מישהו אחר בחיים שעמל אותך בשביל לקזז את זה. אותו דבר כמו לי להחליף לעבודה, אם אני ארוויח פה 8,000, זה אותו דבר. נכון, ואם פה תרוויח יותר, אז אתה תסבול משהו אחר בצד אחר. זה או שאני שואל, זה... נכון, זה מחליטים בסוף, זה מחליטים בסוף. אנחנו גם כנים עצובים בגלל זה. נכון. למה? כי אתה לא יודע מה להחליט אף פעם. אבל אף אחד לא יכול לדעת מה להחליט. כי אין אחד שיכול להגיד לך שהוא נמצא בעבודה, אני חושב שם אף אחד לא יודע מה להחליט, אבל אתה יכול לדעת איך להרגיש טוב עם כל החלטה. בפעם, אין תשובה מוחלטת איך להחליט. אין תשובה, אתה יודע, בסוף תחליט ככה. אין איזו תשובה אבסולוטית שאומר לך תחליט ככה או ככה. זה כמו אני אגיד לך, אתה יודע איך תחליט, תבדוק מה אתה יותר רוצה, אבל איך תדע מה אתה יותר רוצה. לפי מה שאתה יותר אוהב, אבל איך תדע מה אתה יותר אוהב, מה שעושה לך יותר טוב, איך תדע מה עושה לך יותר טוב. זה לא אומר כלום התשובות האלה. אוקיי? אין תשובה אבסולוטית לשאלה איך להחליט או איך לדעת אם לרצות אותה או לא. כי ברמת העיקרון כל בחורה אתה יכול לאהוב וכל בחורה אתה יכול לא לאהוב. עם זה אני מסכים. ואתה יכול ליהנות מהלבד כמו מהביחד, מהלכת כמו ללבד, ובסוף זה יכול להיות בדיוק אותו דבר. נגיד לדוגמה שאתה תכיר מישהי ויהיה לך עמים מלא תואר וטוב, ואם תהיה לבד יכול להיות שבסך הכל הסופי יצטרך את אותו טוב. בסוף זה יכול להיות אותו, בסוף זה טוב. עכשיו, אלא מה? מה שאני מלמד אותך זה לא איך להחליט. אני מלמד אותך איך להיות שלם עם ההחלטה. שלא משנה מה תחליט, אתה תהיה שלם עם זה. איך להחליט זה פעולה משנה. בגלל זה אני אומר, מחר הקמתי מישהו. אתה הבנת מה אני אמרתי? כן. מה הבנת? שאתה מלמד אותי איך להחליט. לא. להיות שלם. איך להיות שלם עם ההחלטה, לא איך להחליט. איך למה אני לא מלמד אותך איך להחליט? תחשוב, תחשוב. יש לך עכשיו שלוש בחורות, צריך להחליט. לבד, עם זאת, זאת, זאת. או עם שתי אלה, או עם זה. איך אתה מחליט? איך מחליטים? מה התשובה? איך אני מחליט? תשובה? אין תשובה על איך מחליטים. אז אתה אומר, לך לפי הרגש. לא, אני לא אמרתי את זה. מה זה אין תשובה? אין דבר כזה אין תשובה, זה לא יתאום לי שאין תשובה. עכשיו הלכתי לקנות סלון הביתה. לא שאין תשובה, יש תשובה, אבל לא תשובה שיכולה לספק אותך. איך תחליט? לפי מה שנראה לך שעושה לך יותר טוב. אז בגלל זה אני אומר, אם אתה אומר שאין תשובה שיכולה לספק אותי, למה אני צריך לעזוב את זאתי? אתה לא צריך. אבל כולם זה קורה לכולם. אז מה השאלה? למה דווקא הצורה הזאת? כן, הוא דיבר על זה בלשון שלא עכשיו. הוא אמר, למה אני צריך? אתה לא צריך כלום. מי אמר שאתה צריך? אתה שומעת אותי מה שאתה צריך? כי המוח נותן לי פקודה, מה זאת אומרת? למה המוח שלך נותן לך פקודה שאתה צריך? יש לו שעשי, בסדר, לבד. מה אתה שואל? למה המוח אומר לך שאתה צריך? למה אני מרגיש שאני רוצה לעזוב אותה, כמו שהיא אמרה? תשובה, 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 תשובה. אתה מרגיש שאתה רוצה להחליף בחורה, להחליף עבודה, להחליף דירה, להחליף משהו, כי באותו רגע שוברת לך החלטה במוח, אתה לא מספיק זוכר שבסוף אתה תרגיש אותו דבר. אם היית יודע שאתה תרגיש בדיוק אותו דבר. אני מתאמן על זה. איך אתה מתאמן על זה שמראש תזכור שאתה מרגיש אותו דבר? איך אני יודע לנהל את עצמי בצורה כזאת?
לפני שאתה עובר הלאה. קודם כל ככה, ברגע שאתה מתעוררת בך תחושה שאתה רוצה להכיר מישהי, לכאורה, מה זה משנה? אולי זה יותר טוב להיות לבד. בסוף זה אותו דבר, אבל זה משנה. נכון. אז מה גורם למוח שלך לרצות להכיר מישהי? ומה גורם למוח שלך להגיד, אני לא רוצה מישהי, רוצה להיות לבד. מה גורם? תשובה. יש תמיד את המצב הנתון ואת המצב שאתה עובר אליו. עכשיו, המוח שלך פתאום אומר לך, אולי תחליף. כשהוא אומר לך, אולי תחליף, אולי תחליף ממצב למצב, זה נובע מחוסר ריכוז. אתה באותו רגע לא מרוכז, אתה לא רואה שזה אותו דבר. אוקיי. וכמו להגיד שאני אומר לך, נגיד לך שני דברים שהם אותו דבר, מה אתה רוצה? זאת אומרת, תחליף לי, מה תחליף לי? זה אותו דבר. עכשיו, זאת אומרת, כי אתה מאבד ריכוז, אתה כאילו שתית וודקה, אתה התבלבלת, ראית דבר אחד, אמרת בטעות שהוא שניים, ועכשיו אתה אומר, אני רוצה את זה, אבל זה אותו דבר מיכל. זה יכול להיות מרוכז, ולומר, איך אני יכול להתאמן על זה שהריכוז שלי יהיה במשמעות יותר בחיים שלי? תשובה, על ידי שבאופן כללי בחיים, אתה לא מחכה לסיטואציה של כזאת, ביום יום... אותו תשובה שהבאת לה לגבי הדייט. מקודם. אוקיי, אבל... ביום יום, רבי נחמן אומר, עליך השקר מזיק לבן אדם לעיניים שלו, בגשמיות וברוחניות, כי על אחד דובר שהוא שניים, בן אדם שהראייה שלו לא מטושטשת, דבר אחד זה נראה לו כפול. הוא אומר, אבל גם ברוחניות, כי אתה, יש לך בסך הכל בעולם בחורה אחת להכיר, ואתה כל הזמן מתאבד את מי אתה רוצה. מה, אתה לא רואה את הבחורה? כי בסופו של דבר, אם הייתה בחורה אחת בעולם, היה לך התאבדות מי להכיר? לא היה לך. ואם לא היה שום בחורה בעולם, רק אתה היית, הייתה לך התאבדות את מי להכיר? גם לא, יש רק אתה. עכשיו, אלא מה, שבטעות במוח שלך, הוא לוקח דבר אחד ומראה לך כאילו 100 דברים, ואומר לך, מה אתה מעדיף? אבל זה אותו דבר. למה זה אותו דבר? כי בסופו של דבר, אם אתה תרגיש טוב או לא, זה בכלל תלוי בך, כמה תרצה את המצב, זה בכלל לא משנה הסיטואציה. אז כדי להרגיש טוב, תלוי בך, הריכוז, איך אני מתאמן על זה? איך אני מביא את עצמי? אז מה הוא הסביר? איך להתאמן על זה? אתה אומר לי, מצד שני, אתה אומר לי, גם תהיה מחוצות של מכונה. לא אמר לך לצוג של מכונה. לא אתה אמרת לי, אני מבין מזה, אוקיי? כשאתה אומר לי, תשמע, תהיה... הוא נתן עצה ספציפית. אל תשקר לעצמך, שאתה מגיע למקום אבני שיש טהור, אל תמרו מים מים, שנאמר דבר שקרים לכאן נגיד אליהם. אמר, אם אתה מגיע למקום של המציאות הזאת, אל תשקר, אתה צריך להיזהר משקרים, אל תשקר. אם אתה משקר, אתה מתחיל לקחת דבר אחד להגיד שהוא שניים. תקשיב, יש פה שולחן, תקשיב, בוא תנסה את הרעיון, יש פה שולחן? אם אתה אומר שולחן, אתה במציאות זה אחד. אם אתה אומר יש פה משהו אחר, כמה נהיה? שתיים. אני לא מציב לעניין משהו, תדבר איתי סתם כבר נושא של עבודה, נושא של עבודה. פשוט, אתה אוהב מישהו? אוקיי. אם אתה אומר אני לא אוהב אותו, אתה מתחיל להקצין, לזלזג, להפות, לחער, להוסיף, לתחמן, לקמבן. כדי להיות איתו במתכוון? לא משנה מאיזה סיבה. אם אתה את עצמך, אם אתה עם עצמך לא אומר לעצמך את האמת, אתה מתחיל לשחק משחקים, המוח שלך מתחיל להסתחרר, אז אתה מגיע למצב כל כך אבסורדי שיש לך רק בחורה אחת, אתה רואה 100 ואתה לא יודעת מי לבחור. אבל עוד פעם אני חוזר אותו משפט, הבעיה היא אצלי, לא אצלה. נכון. אבל איך אני מתמקד, איך אני מתאמן על זה לתקן את הבעיה אצלי? מי רוצה לתת לסביר? אני לא רואה את המהות, הוא רואה את הצורות. לא, תן את שלו בשפה שלו, קודם כל, אני אשאל אותך שאלה, מה גרם לך להישאר איתה חודש? זה מפ מאותו סיבה שהוא רצה אותה מלכתחילה, הוא לא יודע. אחרי להישאר עם אדם שנה, ואחר כך תגדיר בו. הוא לא יודע למה הוא רצה אותה. מה השתנה, כאילו, מה גורם לך? אין לזה. באותו סיבה שאני אגע לך. תן לי לענות. את לא יכולה להבין למה... אני, אם אני רוצה מישהו, אני רוצה אותה כזה. אין לזה תשובה מוחלטת. אבל כשאתה יודע, עזבו רק אותך? לא קיים דבר כזה. אין דבר כזה שקרנית, זה לא קיים. לא, אין דבר כזה. אם יש מישהו שאני לא רוצה, אז אני לא רוצה. תלוי למה, אבל אתה תחיל להתחיל אותו. מה זה מפריע לך? את יכולה להחלוק את הקטע שלך? זה לא, בוא נגיד ככה. שאל אותה מה היא כן רוצה, אבל תגיד, אני משתנה. לא, אני מבין את זה. מה כן חשוב לך בגלל זה? מה כן חשוב לך בגלל זה? אני זיהיתי בו תכונות מסוימות. איזה תכונות?
לדוגמה שהוא מאוד לארג' נניח. גם. אתה מתברר לך שהוא לא לארג', מה עושים? עוזבים. לא, אם התאהבתי פה, אז התאהבתי פה, זה למה התאהבת? אז זה כבר לא משנה מאוד. לא משנה מה הוא יעשה. זה מתאם את אהבה ככישוף. למה אם אהבת אהבה? זה כישוף. אף פעם לא קרה לי שפתאום שיניתי דעה על מישהו. אין דבר. אבל גם אתה... אבל גם אף פעם לא קרה לך שהתאהבת במישהו, נכון? התאהבתי. ואז למה עזבת אותו בסוף? לא עזבתי. אז למה לא נרחבת? למה לא נרחבת עליו? אז למה לא נרחבת עליו? אי אפשר להחלט מנדב למישהו. סליחה? סליחה? אם עכשיו לוקחים לך את החמצן, אז נלחמת על החמצן? כן, מאוד רוצה אותו, נכון? חמצן זה משהו אחר, אוויר, אוויר לנשימה, אוויר לנשימה. אני יכולה לחיות מחמצן, אני יכולה לחיות מגבר. את יכולה להסתדר בלתאב, אבל אמרנו שאת כל כך אוהבת אותו. אבל עוד פעם. תלחמי עליו. אם אני בחרתי בו, אז אין מצב שאני אשנה את הבחירה. זאת אומרת, בחרתי בו מסיבות מסוימות, אז זהו, אז אני מאוהבת וזהו. ואם הסיבות השתנו? כמה כבר יכול להיות להשתנות, כאילו? החיים, אתה יודע, זה הכי טבעי. הוא פשט רגל נהיה נכה. מה קשר, נו, אז עשיתי לאו? והוא מחובר לאמא שלו. אם אני מואבת בו, אז אני אהיה מואבת בו בכל מצב. הוא הפך להיות יוצאי, התחיל להיות קנה, התחיל להתחיל. אני מקנה בה, זה ליאן, אתה יודע מה אני מקנה בה? אני מתמודד שכל דבר. אם הוא אומר את זה ככה, אני מקנה בה. אני ראה את הדברים יכול להיות שלא קיימים. תן לי להיות במוזיאון שלי נמצא. אם את עוזרת על דברים אחרים. לא, אני לא מדברת על אהבה ללא פחד. אני חושב שאהבת אהבה מתוך פחד. לא, ממש לא. זה נראה לי ככה. אני אף פעם אהבתי מתוך פחד. היא מדברת על אהבה שמבוססת על סולם ערכים אחר, שזה לא קשור לנכה ואיבד את כספו. היא אוהבת אותו בגלל אמון, אופי, תכונות, טוב לב. אם הוא יבגוד בה מבחינתה, אתה משקיעות איתו. השאלה היא, מה מייצג עבורה לבגוד בה? אם לבגוד בה זה פוגע בסולם הערכים הבסיסי שלה, היא לא תהיה איתו. אם לא, אז היא תמשיך להיות איתו. אם נגיד אוהבת את האופי שלו. אני חושב שזה מלאבה. שהיא החליטה, שהיא רוצה את הגבר, מבחינתה לחתום חוזה את המוות. לא, אבל זה מה שהיא אמרה. חוזה את המוות, אני לא אובססיבית. אני לא אמרתי שאת אובססיבית. אבל אם זיהיתי תכונות שאני ממש אוהבת, אני לא אוהבת אותה. אלה, כן, אלה, כן. או שהתכונות ישתנו, או שתגלי שתהיית באבחון של התכונות. והיא אומרת שלא. נדיר מאוד שאני מגלה דבר כזה. אבל קרה פעם כזה. הבנו, אבל יכול להיות שתכונות ישתנו, בן אדם יכול לשנות תכונות. יכול להיות, אבל עדיין אני לא אפסיק לאהוב אותו. אם התאהבתי בו, אז התאהבתי בו. בלי סיבה. אבל לא נכון, לא התאהבת בזה. רגע, תן לי לדבר איתך, בלי סיבה. מה זה בלי סיבה? יוצאו בו בהתחלה. לא, בסוף, אתה יודע, בסוף כבר בלי סיבה את אוהבת אותו? כן. זאת אומרת, אהבה שלי היא לא תלויה במשהו. אוקיי. תלוי רק בדבר אחד, כל זמן שבא לך לאהוב אותו. נכון? יכול להיות לדוגמה, יכול להיות לדוגמה. הסיבה היחידה שאני יכולה לעזוב מישהו שהוא הפסיק לאהוב אותי. הוא הפסיק לאהוב אותי, אז נגמרה לי. אז למה הפסק לאהוב אותו? כי זה פה לא עושה לי את זה. אבל היא אמרה שהיא... אם הוא הפסיק לאהוב אותי והוא לא רוצה להיות אותי, אז יש לי להיות איתו. אז מה יש לי להיות איתו? אם הוא לא רוצה אותי, אז אני לא נחמת, הוא לא רוצה, לא רוצה, שלום, יש עוד אחד. יש משהו אחר. היא בעצם אומרת משהו אחר. היא אומרת שהמחויב מבחינתה זה שהוא ירצה אותה. כאילו במובן של אם הוא רוצה אותה, אז הוא משדר לה שאוהבים אותה, אבל זה אם אתה רוצה אותי, אז אני רוצה אותך, לא אכפת למייקר. אבל אם הוא לא רוצה אותה, אז הוא לא אוהב אותה, אז אם הוא לא אוהב אותה, אז לא אכפת למה זה, גם היא לא רוצה אותו. אז זה המחויב, זה הסיבה את זה. הסיבה את זה זה כל זמן שהוא מראה לה שהוא רוצה אותה. אבל אם הוא יבגוד בה עם החברה שלה כל ערב, כל לילה, ויעבור לגור שם, היא תגיד לו את שלר שם. נכון, לא, לא נכון, תגיד לו את שלר שם. לא, למה לא? את מחויבת. לא משנה, אצלה מחויב אחר, אצלה מחויב אחר, והנחה שכואב אצלה, הקבוע, זה כל זמן שהוא אוהב אותה. כל מה שהיא חושבת שהוא אוהב אותך. כל מה שהוא מספק את הצרכים. אני לא מאמין לזה. כל מה שאת חושבת שהוא אוהב אותך. רגע, אין לבעיה שהיא אישה שהיא מתגוד בה? אין לה, אין לה. זה המשמעות של זה עבור. מה זה משמעות? רגע, אם אין לך בעיה, אם אין לך בעיה שיגדו לה, אז יש עכשיו 100 אנשים שיצאו לצאת איתך לפרוצה. בבקשה? בשנייה. זה לא מגניב. אני לא? אחרי זה, אחרי זה. אחרי זה, אחרי זה. אבל אתה לא הבנת משהו אחר. שיהיה טלפון פה. אבל כנראה יש את דרישות אחרות. מה שמעניין אותי שהיא לא עושה במערכה רגע, את לא מכירה לא יודע, אני לא מבין דברים כאלה אחר כך תהיו לא פגשת את הבחורה טוב, בוא נמשיך איתך חברים, בוא נמשיך איתך אני לא בכל אופן
אני מאוד מאותו בשאלה. כי אני מנסה להבין איך אני יודע, איך אני מאמן את עצמי לחשוב ככה, להתמקד ככה, להבין שלא משתלם לי להחליף בחורה בסופו של דבר, כי אני נמצא את הבעיות האלה בבחורות אחרות, או בעבודה אחרת, או בחברה אחרת, ולהיות מאושר. יפה, עכשיו אתה תיתן לה את התשובה. עוד פעם, באופן מוחלט אתה רוצה להיות מאושר? אני לא יכול להיות מוחלט. באופן יחסי, עכשיו אתה תיתן לה את התשובה. מה התשובה? לבדוק לגבי האופציות שהוא חושב, ומה האמת לגבי זה? לא, אבל הוא שואל את עצמו איך ביום יום הוא מפתח את זה באופן כללי, לא רק בסיטואציה ספציפית. הוא מרגיש שמה שדופק לו את החיים, ושכל הזמן הוא רוצה את מה שאין לו. כקונספט, כמו כולם, בסדר? לדעתי, זה נובע מחוסר ביטחון. רגע, שנייה, הכל נובע מחוסר ביטחון. התרכז איתי. מי עכשיו איתו? בעיקרון, כמו כולם, הוא מרגיש שהוא מכיר מישהי, הוא רוצה אותה, אחרי שיש לו אותה, הוא לא רוצה אותה, אחרי שאין לו אותה, הוא כן רוצה אותה, ואז הוא רוצה מישהי אחרת. לופים כאלה, ואז הוא עובד, הוא רוצה מקום אחר, מקום אחר, רוצה מקום הקודם, מקום הקודם, רוצה מקום אחר, וכו' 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 וכו'. אז עכשיו הוא מבין שיש את ההבנה שאומרת שלא משנה מה יהיה לך בסוף אותו דבר. אז הוא שואל, איך הוא מחזק בעצמו את התחושה הזאת? לעובד לשאול אותך. שיתחיל להתאמן על כל מיני דברים. לראות אתכם שווים. שיתחיל להתאמן כל מיני דברים, לראות אתכם שווים, איפה הוא טועה, איפה הוא לא רואה את זה נכון. להתחיל את החשיבה שלו על כל מיני דברים. עכשיו תגיד, אתה שמעת מה הוא אמר? אני שמעתי מה הוא אמר. מה הבנת? מה הבנת לפני לא מסכים? מה הבנת בכלל? שיתחיל להתאמן. מה להתאמן? איפה הבעיות אצל אנשים אחרים? לא, מה לא. איפה הבעיות אצלי? להתחיל להתאמן את זה, איך אני מגיע... רגע אחד, מה הוא אמר אבל? אתה הבנת מה הוא אמר? כן, שאני צריך להבין את הבעיות אצלי, להסתכל על הדברים, לפעול. זה מה שהבנת מה שהוא אמר, אבל מה הוא אמר באמת? תסביר לו אותם, זה סתובב כזה. סתובב, דבר איתו. לא, זה לא. אז תעשה חצי פרסה. תעשה פרסה. חצי פרסה, כן. אוקיי, בקיצור, להתחיל... תן לו דוגמה, לדוגמה. לדוגמה? כן, תסביר לו. לדמיין כל מיני דברים בחיים, לראות איך זה שווה לזה, איך זה אותו דבר. זה שווה לזה, זה מושגים מטאפיזיים. תסביר לו בשפה שלו. השאלה מה הוא רוצה? תסביר לו בשפה שלו, איך עכשיו בן אדם עולה חדש מאיפשהו, תסביר לו בבקשה איך הוא ביום יום יכול להגיע למצב שכשהוא רואה את הבחורה הוא אומר רגע, אבל בכל מקרה איתה ובלעדיה יהיה אותו דבר, אוקיי? איך הוא מגיע לזה? בשפה שלו בבקשה, פני האדם. גם ניסיון יכול לעשות את זה, מורה נגיד ש... זה לא עוזר לניסיון, הניסיון שלו מספיק לא עזר. הלאה, איך הוא מפתח בחשיבה? נו, זה לא מסובך, אתה אמרת, רק תסביר לו בשפה שלו את מה שאמרת קודם. אני לא מכיר שפה אחרת להסביר, אין לי דוגמה לתת. אין לי דוגמה לתת. אתה אמרת מה, תסביר לו עוד פעם, תרכז. תרכז, תרכז לשם. להתאמן על כל מיני נושאים שאולי יש לך התלבטות לגביהם, ואז על אוכל נגיד, לא יודע. לראות איך זה שווה להחלטה הזאת, איך פה יש יתרונות וחסרונות במידה שווה לזה, אם אתה לא רואה במידה שווה, תבחן את זה לעומק, תיכנס עוד יותר, תתקן, תתחיל לראות. מה הוא אומר? תן לי להסביר שם, מה הוא אומר? הוא אומר כזה דבר, אם אתה תחכה לרגע האמת, שאתה בהתלבטות, ואתה אומר, רגע, למה אני לא מצליח לזכור שזה אותו דבר? אני אתקשר את המוחר מדי, אתה צריך לפני כן בבוקר מוקדם, ביום יום, בנמשל, ביום יום, לקחת סתם סיטואציות, סתם סיטואציות בנאליות, אתה עומד מול השוארמה נגיד, עכשיו ואתה אומר מה אני רוצה, את זה, את זה או את זה, נכון? עכשיו אתה צריך לשכנע את עצמך שאין הבדל בין השוארמות. בוא תתחיל משם. אם לא תתחיל בדברים הקטנים, איך תעבור לדברים הקטנים? זה לא קטן מבחינתי אבל. זה לא קטן. זה לא קטן. אתם לא קוטעים את מה אני מנסה להסביר לכם. אותי לא מעניין הבחורה או השוארמה מבחינתי הכל אותו דבר. אני מנסה להבין, ההתלבטות לגבי רכב, לגבי לקנות בית, לגבי האישה, לגבי השוארמה, לגבי כל דבר שיש, למה לנסוע לבלגיה ולא להודו למשל. בדיוק, מבחינתי כל שאלה היא אותו שאלה. איך אני יודע להבין, איך אני... אני אגיד לך מה. לא, רגע, רגע, לא. איך אני מצליח להיות ממוקד, כמו שאמרת, להבין שהשוארמה, נגיד, נותנת לי סתם דוגמה, 800 קלוריות, הסלט ברילי. איך אני מחליף את התאווה, את ההנאה מזאתי לפה, ואני לא אוכל את הסלט בגלל תוסכל ובא לי להרוג מישהו באותו רגע. איך אני מגיע? יש משהו בחיים שאתה... אתם יכולים להבין אותי או לא? יש משהו בחיים, יש משהו בחיים שאתה ממוקד בו? בעבודה, אני כאן ממוקד? לא, אני לא
אני לא ממוקד בשום דבר. יש משהו שהצלחת בו פעם? ברור, אני לא מסתכל על עצמי כי... רגע, תענה למה ששאלתי. מה זה נראה? אז אני אגיד לך, מה זה... יש לך יכולות? ברור. מה הדוגמה? יכולת לעשות משהו בהתמדה יש לך? איך...